עכשיו חבר'ה, משה, תסתכל צילום שמאלה, בטח יהיה לך מפה. כן, הייתי. Everybody! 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 אני אבי, לא everybody. היא רוצה לעבור אליכם, אנחנו האחרונים. לא, אנחנו נהיה ראשונים, סליחה. לא נהיה ראשונים. לא נהיה ראשונים. לא, אנחנו בחופש. אנחנו נהיה ראשונות, אבל הילד תעבוד, הילד תעבוד. אז את יכולה לעבור לחופש אחר. לא, זה לא יכול להיות. אנחנו נהיה ראשונים. קבל את חופש בתשלום. אנחנו נהיה ראשונים. משה. אני בחל"ת. מאוד מאוד הישגי. מאוד תחרותי. צמד. תענו רגע, נראה מתי.